נו, חלאס עם הפלאפון, בואי תשים את הפסטה הזאת כבר. עוד רגע. נו, תמשיך עם זה אחר כך. נו, שנייה. רצית מילקי, נכון? אתה לא בא עכשיו, אין מילקי, שום דבר. סבבה. סבבה, היום אין מילקי, אין. שכח מזה. תמשיך ככה, גם אחר לא יהיה. טוב, אני סופר עכשיו עד שלוש. אם אתה לא בא, גם אחר אין קינוח. מה תגיד על זה? אני אוכל את כל המילקי שבמקרר. אחת. שתיים. שלוש, אין בעיה, תמשיך לזה, הכל בסדר, תמשיך לשחק, ראש בראש שאתה עושה איתי. אתה לא בהרגע שבוע שלם, אין קינוח, אין מילקי, שום דבר. הדש לא תקבל, גרגר סוכר לא תקבל, גרגר סוכר חום לא תקבל. תשמע, אתה ממשיך ככה, אתה מחמיר את המצב שלך. אין בעיה, חודש שלם אתה יכול לחלום על קינוח. חצי שנה אתה לא מקבל כלום. לארח את הקינוח לא תקבל. על האש ביום העצמאות אתה יכול לחלום על מרשמלו. ביום הולדת של סבתא תהיה כסדוגת שוקולד כזה עם קצפת ושוקולד נוזל, אתה לא תתקרב אליה. אל הרוגה, כאילו. בבר מצווה שלך שום קינוח. האורחים יקבלו, אתה לא. כיף. לא אכפת לי שאתה מסכן כי סגרת 28. עשינו מסע 30 קילומטר, יש לי שפשפת, יאללה יאללה. אף אורח לא יקבל קינוח בחתונה שלך. כולם יסבלו בגללך. ולא אכפת לי כמה אשתך תבכה. אני רוצה כוסיות וניל בסיפלורה. למה? ואתם שילמתם? גם כן, מצאת עם מי להתחתן. מה היה רע בבת של וינוגרד, אה? כשהילדים שלך יבואו לבקר? סבא, אפשר סוכריה? לא, אי אפשר סוכריה. למה? כי אבא שלכם לא מסיים את הפסטה, זה למה.